הנצרות, אותו אחד מה שקורה איתו למעלה, עכשיו נמות הגמרא בגיטין ומזל נמות שם הגמרא, דנים אותו בצואה רותחת, חבילה של צואה, של פסולת שיוצאת מהקיבה של בני האדם, וחתולים וכלבים ואריות ונמרים, רותחת, מבעבעת, שם שמים אותו, שם הוא נענש לרצון רגע. זה ככה, וזה לא הבאתם, כל הכנסיות, כל הצלבים שלהם, הצלב הגדול הזה על הארו בברזיל, מתפוצץ לרסיסים, לכל העולם, וכולם יראו את זה, ולהוציא את השקר של כולם החוצה, את השקר של הנצרות הזאת החוצה, שבשם כביכול בורא עולם, בשם כביכול יש לו כתפיים מרחבות, הוא לוקח את העבודות של כולם, את העבודות של כולם הוא ייקח, שום דבר, כולכם תהיו נקיים, כולכם תבואו לשתף של גנגל. איזה שטויות, כמה דפר בן אדם יכול להיות, כמה סתום בלום, כמה דביל ומפגר, אין מילים עבירות, בן אדם יכול להיות בשביל להאמין לשטות